שלום לכולם. אנחנו עוסקים בפרשת וישב. בשבת אנחנו נקרא בתורה את פרשת וישב. אני רוצה לעסוק בכמה נקודות בפרשה. נקרא קצת את הפסוקים הראשונים. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה ירוע את אחיו בצאן. והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. ישראל אהב את יוסף מכל בניו, כיוון זקונים מולו, ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו כי אותו אחיו אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו, ולא יאכילו דברו לשלום. וחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו, ויוסיפו עוד שנאותו. ויאמר עליהם שמונה החלום הזה שחלמתי, ואז נמצא כאן חלום העלומים. ואז התגובה, ואמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, משל תשבנו, ויוסיפו את שנאותו לחלומותיו והדברו. אחרי זה חלום נוסף, נספר אל אביו, ילכה ויגר בו אביו, והיום נגון את החלום הזה שחלמת, אבו נבוא, אני ממך ואחר כשתראות לך ארצה, ויקנו לך ואביו שומע לך. טוב, אני לא אעסוק היום בנושא החלומות של יוסף, שיש בהחלט מה לדון בהם, ולמה יש לחלומות האלה יש משמעות, למה כאילו מהחלומות האחים מקנאים ושונאים, ואביו גם כן מחשיב את החלומות, אביו שמר את הדבר, וזה שכלפי חוץ הוא אומר, מה החלום הזה אשר חלמת? אם חלום זה משהו כל כך שולי, אז תעביר, זה כמו ילד שמספר לך איזה סיפור. למה זה כל כך חשוב? זה נושא בפני עצמו. ואני רוצה לעבור לנקודה הבאה, לשני של הפרשה. וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם. לך ושלחך עליהם. ויאמר לו הנני. ויאמר לו לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, ואשיבני דבר. ישלחהו מהם את חברון, ויבוא שכמה. איפה שוכן יעקב? כתוב כאן. בחברון. יעקב נמצא בחברון, ארץ מגורי אביו, איפה שקבור, איפה שקבורים אברהם ושרה. איפה שקבורים גם יצחק ורבקה. הוא נמצא בחברון. איפה המראה צריך להיות? בחברון, לא? בהר חברון. מקום מראה. למה הולכים לראות בשכם? מה האחים מחפשים בשכם שאין להם בחברון? הבנות שם עולה. בנות שכם עולה. מה יש בשכם? רגע, לפני כן, מה יש בשכם? מפרשה שעברה, מה אנחנו יודעים שיש בשכם? כלום. בשכם אין עיר יותר, זו עיר ש... זה עיר ש... בעצם... נהרסה, נחרבה. זה אומר, נשים נשארו, הם שבו את הכל. שבו את הנשים, שבו... תסתכל פרשה שעברה, למדנו. תסתכל בפסוקים. מה הם צריכים לעשות בשכם? למה הם הולכים לשכם? שאלה נוספת, אתם יודעים, בואו נתקדם על הנדלג על מכירת יוסף. בואו תתקדמו איתי לפרק למד ח'. שאלה שתחשבו עליה, בואו נמשיך פרק למד ח'. ויהי בעת ההיא, וירד יהודה מאת אחיו, וית עד איש עדולמי ושמו חירה. מה זה איש עדולמי? מעדולם. מעדולם. טוב. והיה שם יהודה בת איש כנעני ושמו שוע ויקחיה ויבוא אליה. ותר ותל את בן ויקרא את שמו ער. איתנו פרק למד ח'? כן. ותר עוד ותל את בן ותקרא את שמו עונן וכו' וכו' וכו'. וגם מוזכרת כאן העיר כזיב. והיה בכזיב בלבטה אותו. הוא היה בכזיב, יהודה היה בכזיב, כשהיא בת שוע ילדה את הילד השלישי, דהיינו את שלה. אחר כך כתוב בפסוקים הבאים, וירבו ימים ותמות בת שוע אשת יהודה, וינחם יהודה וירא לבוזי צאנו ובחירה ראות עולמי, תמנת. עכשיו אנחנו רואים את העיר תמנה, בהי, תמנה בהי. המקומות האלה, תמנה, עדולם וכזיב, אלה ערים בנחלת שבט. על מי מדובר כאן? על יהודה. כלומר, אם ננסה להבין מה האחים פה עושים,
האחים, אחי יוסף, שהם הבנים של יעקב, הם יודעים שהקדוש ברוך הוא הבטיח את הארץ לאברהם, וליצחק, וליעקב, ועכשיו הם נמצאים בארץ, צריכים לנחול את הארץ. אז יעקב נמצא בהר חברון. באים שמעון ולוי אומרים, איפה אנחנו נממש את נחלתנו בארץ? המקום הכי פשוט לעשות את זה, זה בשכם. כי עכשיו אנחנו כיסחנו את העיר שכם. אז אנחנו יכולים להיות בעלי המקום. ניקח את הצון, נראה בשכם, ונתחיל להשתלט על כל אזור שכם, על כל השומרון, ונתחיל לנטוע פה יתד. יהודה אומר, טוב, הם כאילו עושים את שכם, ויעקב נמצא בהר חברון. אולי ראובן ממשיך את יעקב, אז הוא יישאר בהר חברון. אני הולך לי. וירד יהודה מעת אחיו, הוא יורד לשפלה לאזור יהודה, לאזור שיקרה בעתיד נחלת שבט יהודה. בעצם מה שהאחים עושים, הם רוצים לממש את ההבטחה האלוקית לנחול את הארץ. זאת סיבה שיכולה להיות הגיונית. למה אם אתה נמצא בחברון, אם הבסיס שלך, האוהל של יעקב, כל האחים, כל החמולה נמצאת בחברון, האחים הולכים לשכם. עכשיו, לכאורה, הכל טוב ויפה. אבל אתם יודעים מי קיבל את שכם בסוף? איפה שכם נמצאת בנחלת ארץ ישראל? נחלת מי? מי נמצא? מי קבור בשכם? יוסף קבור בשכם. מה רעיון כאן? יש כאן רעיון גדול מאוד. שמעון ולוי, שרצו לנחול את שכם, אבל באותו רגע שבו הם רצו לנחול את שכם, הם רצו יחד עם זה גם להרוג את יוסף בשכם, ולהשליך אותו באחד הבורות, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עושים את זה בדרך כזאת, אז מידה כנגד מידה. יוסף, שרציתם להרוג אותו בשכם, אתם לא תהיו בשכם. כפי שאומר יעקב, החלקם ביעקב, הפיצם בישראל, את שכם הם לא יקבלו, את מרכז, את השומרון הם לא יקבלו, ומי שיקבל את שכם, זה יהיה דווקא יוסף. ואני נתתי לך, מי אומר את זה? יעקב אומר את זה ליוסף, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, העיר שכם, על אחיך. הם רצו לקחת את שכם, לכאורה, מעשה לגיטימי, להתקדם, לכבוש את הארץ, כמו שיהודה יורד מהמשפחה, הולך, מקים משפחה, רוצה להתמקם, להתנחל בארץ ישראל, לממש את הבטחת האבות, מצוין. אבל איך אתם עושים את זה? אתם משתמשים בנקמה שאתם נוקמים בעיר שכם, אתם נוקמים גם באח שלכם, זה דרך לא דרך. אם אתם הולכים בדרך הזאת, לא רק שאתם לא תקבלו את שכם, ואתם הולכים לראות בשכם, אבל בסוף אתם, בסופו של דבר, שמעון ולוי לא יקבלו את שכם. שמעון יורד לנגב, לוי אין לו נחלה בכלל. הוא מחולק, יש 42 הרי לוויה, הרי לוויים, זה לא, טוב, זו סיבה אחרת, כי השם הוא נחלתו, בסדר. אתם רציתם לקחת את שכם בדרך כזאת? לא רק שלא תקבלו את שכם, אלא מי יקבל את שכם? יוסף, שאתם רוצים להרוג אותו, לשלוח אותו לבור, הוא בסוף יהיה המלך של שכם. הוא יהיה, השכם תהיה בנחלתו. לכן, ניתן להבין פה את הנקודה הזאת של הניסיון התפרסות. הם הולכים, הלא אחיך רואים בשכם, לך ויש לך אחר עליהם. מה הם עושים בשכם? רוצים ללכות את הארץ. אחרי זה יהודה, למה הוא יורד לשפלת יהודה? לאדולם, לכזיב, כל המקומות האלה? בגלל שהוא רוצה לנחול את הארץ. יהודה הצליח. באמת, המקומות שיהודה מגיע אליהם, אדולם, איפה מסתובב דוד? במערת אדולם. אדולם, כזיב, ו... מה היה לנו עוד? אדולם, כזיב, ותמנעת. המקומות של יהודה, באמת, יהודה קיבל את זה. זאת אומרת, גם הנחלות שהקדוש ברוך הוא מחלק את הארץ לנחלות, זה על פי מה שהאחים, השבטים המקוריים, רצו לנחול את הארץ, אבל בשכם זה לא יצא, כי בשכם נעשתה עוולה. הקדוש ברוך הוא אומר, במקום שנעשית עוולה, אני לוקח ממנו את ה... מפיצם ביעקב, חלקם ביעקב, מפיצם בישראל.
ולכן הם לא יזכו בשכם, ודווקא יוסף יזכה בשכם. זו נקודה אחת שרציתי, סתם, זה פוקח עיניים להבין מה, למה הם הולכים לשכם, ומה, ולמה יהודה הולך לשם. פשוט המטרה להתחיל לנחול את הארץ. מה שקרה בסופו של דבר, שבעקבות מכירת יוסף, אז היא התעכב, כל ההתנחלות בארץ התעכבה, נגזר על אבותינו לרדת מצרימה, לחוות את כל הסיפור של מצרים, של יציאת מצרים, קריעת ים סוף, מתן תורה, ואז חזרה לארץ ישראל, עד ימי יהושע וחלוקה ונחלה, הכיבוש והנחלה מאוחר יותר. אין ספק שהפרשת השבוע יש בה טרגדיה נוראה, שבגללה אומרים רבותינו, זיכרונם לברכה, ישראל משלמים מחיר כבד מאוד, גם עשרת הרוגי מלכות, שזה בימי בית שני, עשרת הרוגי מלכות, זה גם כנגד מכירת יוסף. הרבה הרבה דברים נוראים קרו לעם ישראל בגלל החטא הזה של מכירת יוסף. ורבים הדיונים, מה ראו האחים ואיך יכול להיות שהם עשו דבר כזה ומה העניין. אבל בתוך כל העניין הזה, אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא מוליך את עם ישראל למצרים. ובנקודה הזאת כדאי לראות את העניין של מה כל אחד מהאחים בעצם מציע כשהוא רואה את יוסף מתקרב אליו. יש לנו בעצם ארבעה אנשים דומיננטיים. חוץ מיוסף, כן? יוסף הוא הקורבן. יש פה ארבעה אנשים דומיננטיים. הבני השפחות והבנים היותר צעירים של לאה, הם לא משחקים תפקיד, הם נגררים. שחר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, בנימין בבית, יוסף זה הקורבן, מה שנקרא. נמצאים שלפנינו ארבעה אנשים. ארבעה אנשים שיש להם מילה. ראובן, שפחות אמורה להיות להם מילה. ראובן, שמעון ולוי ויהודה. שמעון ולוי לא כתובים במפורש, אבל כפי שאמרנו מקודם, הם נרמזים, איש של רעהו, ואמרו איש של רעהו, זה בדרך שמעון ולוי, וגם בסוף כשרואים שיוסף אוסר את שמעון לעיניהם, אז יש כאן, ברור שיוסף בעצם מגלה פה ששמעון היה מאוד דומיננטי. יש כאן שלוש הצעות. ההצעה האכזרית ביותר היא של שמעון ולוי, וכנראה של שמעון, הוא היוזם. הוא אומר, ואתה לכו ונהרגהו, ונשליחהו באחת הבורות. כלומר, הריגת יוסף, כמה שזה נשמע לנו נורא, אבל זה מה שכתוב. הריגת יוסף והשלחתו בבור. מה מציע ראובן ומה מציע יהודה? ולמה ראובן יורד מהבכורה, כביכול, מהמנהיגות, ויהודה הופך להיות המנהיג של המשרד? מה יש בהצעה של יהודה שאין בהצעה של ראובן? בוא נראה מה מציע ראובן, מה מציע יהודה. אז בואו בבקשה איתי, פסוק י' ב' וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם, הסברנו. ויאמר ישראל יוסף הלא אחיך אומרים בשכם לך ושלחך עליהם, ויאמר לא הנני. ויאמר לו לכנה לי את שלום אחיך ואת שלום הצאן, ואשיבני דבר, וישלחהו מעמק חברון, ויבוא שכם. ימצאהו איש, והנה טועה בשדה, וישאלהו איש לאמור מה תבקש. לגבי האיש הזה, מה הוא, מי, מה עניינו, הוא מכיר אותו, הוא לא מכיר אותו, זה מלאך, זה בן אדם. בא בן אדם, אומר לך, מה אתה רוצה? אז אתה אומר לו, אני מבקש את האחים שלי. מי זה האחים שלך? הוא מבין, הוא מכיר את האחים שלו. אומר, אני אגיד לך מי זה. כנראה שהוא מכיר אותו, מכיר את האחים שלו, לכאורה. אם אני לא לומד שזה מלאך, אם אני אומר שזה מלאך, גמרנו. אבל אם אני אומר שזה מלאך, אני צריך גם להגיד שיוסף מבין שזה מלאך. למה? כי אם אני אומר שיוסף לא יודע שזה מלאך, אז מה הוא אומר? את אחי אנוכי מבקש, הגידנה לי איפה הם רואים. אם הוא לא מכיר את הבן אדם הזה. אז מה אתה אומר לו? אני מבקש את האחים שלי. זה אני מבין. אני אפגוש מישהו זר, אני אומר לו, אומר לי, מה אתה רוצה ילד? אני רוצה את האחים שלי. אני לא יוסיף. אתה יכול להגיד לי איפה הם רואים? אם הוא לא מכיר, אני לא מכיר אותו, אז אני לא... אלא מה? צריך להגיד שאם אני אומר שזה מלאך, אז צריך להבין שגם יוסף הבין שזה מלאך. אבל אם אני אומר שזה בן אדם ולא מלאך, אז צריך לומר שזה מישהו מוכר לאחים וגם ליוסף. כנראה מישהו שנמצא שם באזור, אולי הוא עוזר לאחים
לכבוש את הארץ, להתנחל, איזה חלקות אפשר לקחת, איזה חלקות אי אפשר לקחת, ואומר לו, אני מכיר אותך, מכיר את האחים שלך, איך, מה אתה רוצה? למה הרב, זה לא חייב להיות. תגיד. הרי הם היו, זה הם היו שבט חזק, כאילו, הם לא היו, יהודה, לוי, כל אלה, הם היו מוכרים תכלס, אז שרואים את יוסף, כולם יודעים מי זה יעקב. כולם יודעים מי זה יוסף, כולם יודעים איפה, מי זה האחים שלך. אחד השירות שלמה. יעקב שנולד יוסף, אז זה היה... אנחנו עיר שלמה עכשיו. נכון, שמרה להם. היו מוכרים, וגם שכל האחים הולכים, זה לא היה עם 12, זה היו, לא יודע, כל העוזרים שלהם, החמולה, זה היו, זה היה גדוד הלך. יכול להיות, האמת זה חזל אומרים שלא היה איתם אף אחד במחירת יוסף. רק 12? רק הם, רק 10. לא, כי אחרי זה שם דפסו אותו, הלכו לצד, לא יודע מה הם עשו. אלה כבר אתה מוסיף פרטים, אז גם לי מותר להוסיף. אם אתה כבר מוסיף, אז יש כבר להגיד... לא, הם לא עשו את המחירה בפומבי, כי הרי אחרי זה הם באו ל... המחירה לא יכולה להיות בפומבי, כי זה עולם, כי אחרת יעקב יהודה, הם ידעו. תפסו אותו... גם, הם נראה שזה באותו מעמד. אמרו, הנה הוא בא, בוא נשליך אותו, נסגור את הפינה. שעם ישראל נהנה של הבחירה של יוסף, נכון. איך הם נהנשו? אמרת, נכון, אנחנו יודעים שמי שעושה תשובה לא נהנש. ובקשו מנוס, תכף, הוא סלח להם במתחילה וגמור. מי שעושה תשובה זה לא אומר שלא, אני רוצה לחדש לך. תשובה שאתה לא אומר, אמרנו את זה, שכאילו החטא לא היה לך קיים. זה יפה בהבנה, אבל שתדע שאין דבר כזה שאין עונש. מה זה התשובה קדמה לעולם? בסדר, כי התשובה קדמה לעולם זה צריך להסביר מה זה. זה לא אומר שאין עונש. שהחטא לא נכון. לא מוותר, לא מוותר לאדם. במיוחד שזה חטא כזה גדול. הרי, אחן עשה תשובה, נכון? אחן, שמעל בחרם, עשה תשובה, נכון? זה לא הועיל לו, הוא חייב מיתה. זה הועיל לו לעולם הבא. החטא הזה נדבק בעם ישראל, והוא חטא חמור. שמקבלים עם ישראל, נהנש את זה. חז"ל אומרים שהוא נהנשו את זה, עשרת רובי מלכות, נהנשו את זה. רבי ישמעאל כהן גדול, רבי עקיבא. בגדולי עולם, בגלל סרט השבטים. עכשיו בוא נחזור לעניינים. שבוד זה היה איש הרב, אז זה אמור להיות מישהו גדול. או, אז מה אתה אומר? מלאך, אז אם כבר איזה מישהו בתקופה הזאת, אז אולי יצחק, או לא יודע מה. אתה מבין משהו כאילו ברמה... אתה אומר, מדובר על איש מפורסם כנראה, מישהו שידוע. נמצא הוא איש. והנה טועה בסדר, וישאלה הוא האיש למועמד. אתה אומר, מדובר במישהו שהוא מוכר להם. ואיש גדול. יש גדול שמוכר להם. חז"ל אומרים שזה מלאך. איך חז"ל הגיעו לזה שזה מלאך? כנראה, מזה שאפשר לתת פה שתי אפשרויות. או שבאמת הוא מכווין אותו לאן להגיע, למרות שהוא לא מכיר ולא יודע, ונראה כאן שלא משהו, לא מישהו שיוסף מכיר אותו. ואופציה שנייה, כיוון שיש כאן תהליך אלוקי שמטרתו להוריד את עם ישראל מצרימה, אז הקדוש ברוך הוא מוליך להתאסף לשם, למרות שבאמת היה מקום לחשוש, גם יעקב היה לו מקום לחשוש, אתה שולח אותו לבד, מחברון לשכם. אתה לא חושש שיעשו לו משהו? אתה יודע שהם שונאים אותו. קנו בואך ואביו שמר את הדבר. אז צריך להגיד פה, ואת זה אני רוצה להגיע בהמשך בסוף, שלפעמים אנשים עושים מעשים, וזה לא תמיד הם מודעים למה שהם עושים, בגלל שהקדוש ברוך הוא פה מוליך את המציאות. לפעמים אתה עושה משהו, ואחרי אתה שואל את עצמך, למה עשיתי את זה? אבל לא תמיד את זה היה ברצון, לא תמיד היית במודע, אלא הנחו אותך. נכון שאותנו, אנחנו אנשים פרטיים, אבל אם דבר על יעקב, אז המעשים של יעקב, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא העלים מיעקב לרגע את הבעיה, את החשש הזה. הרי זה דבר שהוא אבסורדי. הוא אומר לו, לך תבדוק מה שלום האחים שלך. כלומר, הוא דואג עכשיו לאחים. אבל באותו רגע שהוא שולח אותו, למי הוא לא דואג? לשלומו של יוסף. אז עד שאתה דואג לשלום האחים, שכי לכאורה הם מסודרים, הם צאן, הם קבוצה, אז בשביל לשאול את שלום האחים, אתה שולח אותו שהוא עלול להינזק מהם. אתה יודע שהוא יכול להינזק מהם. כן, אבל רק כדי... לא מיטב, אבל יפגעו בו באיזושהי צורה. משהו, אין חשש. אולי הציפה שהם ישלימו. ככה הם ישלימו. לא, יעבירו עניינים. בוא, תשמע, יש מישהו ששונאים אותו, שונאים אותו. וצריך לעזור להם. בוא נשלים, בואו תשלים, איך תשלים? בואו שתביא אותם לפה. במקום שתביא אותם לפה. תנסו לברר, לך אליהם, תשלים איתם. אולי
בסדר, אולי בכל זאת, יתנו לך מתנות, יראו אותך איזה יופי, יתנו לך משהו. ברור שהם יפגעו בו באיזושהי צורה. לא יודע אם הוא האמין שהם יהרגו אותו, זה אולי הם לא, הוא לא האמין לזה, זה גם אנחנו מתדעזעים שאנחנו שום דבר כזה, ששמעון ולוי מציעים את זה. אבל ברור שהיה צריך לחשוש כאן. יש כאן איזושהי נקודה שהקדוש ברוך הוא העלים מיעקב. למה? כי יש פה מטרה לקדוש ברוך הוא להוריד את עם ישראל למצרים, והגזרה האלוקית צריכה להתממש. עכשיו... גם ישי שלח את דוד לאחים שלו, כן, אבל ישי שלח את דוד לאחים. את המטרה שהוא יהיה שם בגוליית. נכון. כן, אבל שם אין לי שאלה על ישי, איך אתה שולח את דוד לצון, אל המלחמה, סוף סוף, לא כתוב שהם שנאו אותו ברמה כזאת כמו שהאחים שנאו אותו. אין לי רמה מזה. אבל יש מהלך כאן פה. כן, בסדר, יש פה מהלך. נכון. הוא עשה פה מזבר יוסף שהוא הלך להביא להם אוכל? לא כתוב שהוא הביא להם אוכל. אצל דוד כתוב שהוא הביא אוכל לאחים שלו. אבל פה לא כתוב שהוא הולך, לך תראה מה שלום אחיך, מה שלום הצאן, ואשיבה לי דבר. זהו. ואשיבה לי דבר. טוב, עכשיו בוא נראה את ההצעות. וימצא בשבילי אתו בסדר של השבילי. אז הוא אומר לו, נלכה דותיינה, דותן זה צפונית לשכם, זה באותו אזור, זה באזור שכם. שכם היא עיר מטרופולין, היא עיר, אפשר לקרוא לה עיר הבירה של האזור. ואלך יוסף אחריך וימצאים בדותן. הראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב עליהם, והתנכלו אותו להמיתו. ויאמרו, איש אל אחיו. איש אל אחיו, זה חז"ל מלמדים אותנו שזה שמעון, אמר ללוי. הנה בעל החלומות על הזה בא. ועתה, לכו ונהרגהו, ונשליכהו באחד הבורות, ואמרנו, חיה רעה חלתו. ונראה מה היו חלומותיו. וישמע ראובן, ויצילהו מידם. ויאמר, לא נקנו נפש. ויאמר עליהם ראובן, עכשיו הצעה של ראובן, מה אמרתם? נהרגהו ונשליכהו לבור? רק נשליכהו לבור. יכול לקרוא אמון. זאת אומרת, ראובן בא ואומר, הוא לא מציע הצעה מקורית, הוא לא מציע הצעה חלופית, אין לו את הכוח המנהיגות הזה לבטל את שמעון ולוי ולידיים, לא רבותיי. ככה וכך צריך לעשות, אלא אומר, תקשיבו, אני מסכים איתכם, אבל רק נשליך אותו לבור. לעומת יהודה, שמה יהודה אומר משהו אחר, בוא נראה. ויאמר עליהם ראובן, אל תשפכו דם, אשליכו אותו לבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למען, זה כבר הכתוב אומר לנו, למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו. אחר כך בא יהודה, אחרי שהם משליכים אותו לבור, אמנם כאילו הם מקיימים את דברי ראובן, אבל יהודה יכול לבוא, וגם להבוקי גם מהחשבון של ראובן. מה אומר יהודה? ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. לכו ונמכרנו לישמעאלים וידינו אל תאיבו, כי אחינו בשרנו וישמעו אחיו. אצל ראובן לא כתוב וישמעו אחיו. אצל ראובן כתוב שהם עושים את זה, אבל זה נראה כאילו שמעון ולוי אומרים, טוב, אנחנו נקבל את מה שאתה אומר, כי כבר חצי מזה אנחנו אמרנו. ראובן לא יכול לבוא ולהגיד, ופה בעצם מתבטא ההבדל בין ראובן ליהודה, ראובן לא יכול לבוא ולהגיד, לא, רק ככה וככה. אז הוא אומר, בואו לא נהרוג אותו, רק אתם צודקים, לפחות נשליך אותו לבוא. ואז שמעון אומר, טוב, אנחנו כאילו, הצעה שלנו באה לידי ביטוי רק למחצה. יהודה מוציא אותו מן הבור. כלומר, יהודה בא ואומר, לא רבותיי, בשום פנים ואופן. אנחנו נמכור אותו. ובזה רואים שהם שומעים לו. פה רואים שיהודה כבר מעכשיו, הרי המלכות תינתן ליהודה בסופו של דבר. מעכשיו רואים שיהודה, המילה שלו, כולם מקבלים. נראה גם את המנהיגות של יהודה בהמשך הפרקים. אנחנו נראה גם בהמשך עם יהודה ותמר את ההתנהגות של יהודה. נראה גם אחר כך ויגש אליו יהודה. ראובן לא נמצא. לא, עם יוסף, שיהודה ניגש אליו. אז זה מה שאני אומר, ויגש אליו יהודה. איפה ראובן? אתה הבכור. ויגש אליו יהודה, ואומר, אנוכי ערבנו. אומנם מצאנו שראובן רצה להציע לאבא שלו משהו. את שני בני תמית, ויעקב שלל את זה על הסף. וחז"ל אומרים שיעקב התבטא ביטוי חריף על ראובן. הוא אומר, מה זה? בכור שותה.
בניי ולא בניך? מה זאת אומרת שני בניי תמיד? ואז יהודה אמר, ערבון, אנוכי ערבנו, בידי תבקשנו. אני חטאתי לך כל הימים, אני לוקח ערבות על בנימין. והוא הולך, ומדבר, וניגש, ו... כלומר, רואים כבר מכאן את, את נקודת המנהיגות של יוסף, של יהודה, ונראה את זה כבר בהמשך. עכשיו אני רוצה להתייחס, סוף סוף, בכל זאת גם לראובן, שאני רק כאילו שעכשיו הוא ההצעה של יוסף, אבל אני רוצה קצת לעסוק בנקודה של ראובן. הרי אם ראובן לא מציע משהו מהפכני, אז מה זה עוזר שהם ישליחו אותו אל הבור ולא יהרגו אותו? והכתוב אומר, למען נציל אותו מידם להשיבו אל אביו. הרי בבור, אנחנו יודעים שבור זה מקום שאפשר למות בו. חז"ל לומדים שבור... בור רקל במים? כן, קודם כל, נכון. קודם כל חז"ל לומדים שבור עשרה טפחים יכול להרוג. עכשיו, בור גם אומרים חז"ל כמו שאומר יריב. והבור ריק אין בו מים, והבור ריק מספיק, מה זה בור ריק אין בו מים? כאילו הכתוב רוצה להגיד לך יש פה משהו אחר, והבור ריק, תגיד והבור ריק, מה זה אין בו מים? והבור ריק אין בו מים, מים אין בו, אבל נחשים והקרבים יש בו. יכול למות, יש פה חיות רעות. מה עדיף, שהוא ימות בייסורים על ידי בעלי חיים? או שהוא יהרג בבת אחת, זה חמור שני דברים אכזריים. אבל מה ההצעה שלך יותר טובה ממה שאמרו שמעון ולוי? אמרנו שראובן לא יכל להציע בגלל שהוא לא היה בטוח שישמעו לו כמו ששמעו ליהודה. אז הוא לא הציע להרוג, הוא הציע, כמובן הוא הציע משהו אחר שהוא לא להרוג. הוא לא יכל להציע למכור כי זה לגמרי נגד דברי שמעון ולוי, אולי לא יכל לעמוד כנגדם, כי באמת היו אנשים תקיפים. אז מה הוא אמר? בוא נשליך אותו לבור. מה הרווחת? מה אתה מציע לזה? נשליך אותו לבור. אולי מישהו הציע? כתוב, לא, זה תלוי בגרש ברוך עכשיו. תלוי בגרש ברוך. כן, ש... או. זה מה שרצית להגיד? אז בוא נראה את אור החיים. אומר אור החיים, חזנית. אומר אור החיים. וישמע ראובן ויצילהו מידם. פירוש. לפי שהאדם בעל בחירה ורצון. תסתכל, יש לך אור החיים. ויכול להרוג מי שלא נתחייב מיתה. מה שאין כן חיות רעות, לא יפגעו באדם אם לא יתחייב מיתה לשמיים. והוא אמרו ויצילהו מידם, פירוש, מיד הבחירי. ובזה סתר אומרו ונראה מה יהיו חלומותיו. כי הבחירה תבטל הדבר, ואין ראיה אם יהרגו כי שקר דיבר. מורי ורבותיי, כמה שעכשיו אמרנו שראובן הוא לא דומיננטי, לא מנהיגותי, ראובן לימד אותנו כאן רמב"ם הלכות תשובה. ראובן לימד אותנו כאן יסוד באמונת ישראל. מה לימד אותנו ראובן? יסוד הבחירה החופשית. אומר ראובן, מה אתם אומרים? אתם אומרים, שמעון ולוי האמינו באמונה הבאה, שימו לב מה הם אומרים. אמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות על הזה בא. ועתה לכו ונהרגהו, ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלתו, ונראה מה היו חלומותיו. כלומר, אם נצליח להרוג אותו, אם אני אומר שבנראה מה היו חלומותיו, זה המשך דברי שמעון ולוי. כי יש בחז"ל אפשרות של ונראה מה היו חלומותיו, זה רוח הקודש אומרת. אבל אם אני אומר בפשט, שזה המשך דברי שמעון ולוי. מה אומרים שמעון ולוי? מה החלומות שלו? בוא נבדוק אם החלומות שלו אמיתיים או לא. אם החלומות שלו אמיתיים, אנחנו לא נצליח להרוג אותו. אבל אם אנחנו נצליח להרוג אותו, שקר דיבר. אומר למאובן, אתם טועים טעות חמורה באמונה. זה טעות באמונת ישראל. ראובן באמת אמרנו, הוא היה הראשון באמונה. מה אומר ראובן? וישמע ראובן ויצילהו מידם, אומר האור החיים הקדוש, מיד הבכירי. אומר ראובן, אתם לא מבינים. אם אתם רוצים לבדוק אם הוא צדיק או רשע, תיתנו לטבע לפגוע בו. כי הטבע הוא לא בכירי. החיות יפגעו באדם רק אם הוא יתחייב מיתה לשמיים. אבל בני אדם יכולים לפגוע גם בצדיק שלא יתחייב מיתה לשמיים. זה אדיר מה שאומר כאן.
אומר רבן, מה אתם אומרים? שאם נצליח להרוג אותו, אז הוא שיקר? לא, יכול להיות שאתם תהרגו אותו ואתם תעצרו את חייו לפני זמנו נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא נתן לאדם בחירה חופשית. וזה לא יסביר לנו, זה לא תהיה לנו אינדיקציה אם חלומותיו אמיתיים או שקריים. כי אתם בעלי בחירה. אתם רוצים לבדוק אם חלומותיו אמיתיים או לא? אם הוא צדיק או לא? תזרקו אותו לבור. מה יש בבור? יש שם נחש של אדם? נכון! הנחש לא יפגע באדם, והעקרב לא יפגע באדם, אם הוא צדיק. חיות הארץ והטבע לא יפגעו באדם, אף אחד שלא ינסה את זה, כן? אסור לכם במקום סכנה, כי אנחנו לא יודעים אם יש לנו זכויות. וגם אם יש, מנקים לו מזכויותיו. אבל ראובן האמין שיוסף הוא צדיק. ושמעון ולוי חשבו שהוא רשע. אמר להם ראובן, גם אם הוא רשע, אם הוא צדיק או רשע, היכולת שלכם להרוג היא לא אינדיקציה. כי חלילה גם הצדיק יכול להיהרג על ידי בני אדם. לא נקנו נפש, בוא נראה את ההמשך של אור החיים הקדוש. פירוש להדיה, לא נהרוג אותו להדיה, אלא נעשה את זה בגרמה. אלא נהיה גורמים לו מיתה. והוא אמרו אחר כך, אל תשפכו דם, השליחו אותו. זו הייתה טענתו להם. והוא טעמו כמוס אמו שהוא להצילו להשיבו אל אביו, כי ידע נאמנה. כי חיית השדה ראש למה לו. כלומר, חיית השדה היא שלמה איתו, היא לא תפגע בו. אף על פי שנוכל מיתה. ולא יראו ולא ישחיתו הנחשים והקרבים בזרע יעקב. גם לא יעקבנו שם למות ברעב. מה תגיד? אתה גורם לו למות ברעב, אז גם אתה פוגע. לא. כי הוא רצה מיד לחזור. כמו שכן תמצא, שתכף הוא היה שוב ראובן אל הבור, שחזר אליו להוציאו מהבור. ראובן לא היה במחירת יוסף, לפי זה. ראובן, חזר גם אומרים שהוא לא היה במחירת יוסף. זאת אומרת, ראובן לא יודע מה קרה ליוסף. אם הם לא סיפרו לו, אז ראובן, מההתחלה ועד הסוף, הוא האח היחידי שלא יודע מה קרה ליוסף. יעקב חושב שיוסף נטרף על ידי חיה. הוא אומר את זה במפורש. הוא אומר, חיה רעה חלטו, טרוף טורף יוסף, ויקרא יעקב את בגדיו. ראובן חוזר אל הבור, וגם הוא קורא את בגדיו. לא כתוב שהוא קורא את בגדיו, אבל כתוב, וישב ראובן אל הבור, ויאמר, הילד איננו, ואני אנה אני בא. אם אתה יודע שמכרו אותו, מה אתה משתגע? הוא לא יודע שמכרו אותו. האחים יודעים מה קרה ליוסף? לא, הם יודעים שמכרו אותו. מחלוקת. כי לא בטוח מי מכר אותו. או שהאחים מכרו אותו, או ש... ויעברו אנשים, מדיינים סוחרים, וימשכו ויעלו את יוסף, כי הם שמעו אותו צועק. הרמב"ן אומר שהוא צעק. הרמב"ן אומר שהוא צעק, הצילו. עוברים אנשים מדיינים סוחרים, בדיוק על הגבול של הירידה למצרים, כי זה ארץ ישראל הייתה ארץ מעבר, הם עברו בדותן, והם שומעים ילד צועק, ילד בן 17 צועק. ירימו אותו, אמרו יופי, יש פה עבד יפה עיניים. קשרו אותו, לקחו אותו, חוזרים האחים, וואלה. לקחו אותו. אז אם אני מסביר ככה, מחלוקת מפרשים. אז ראובן והאחים באותו מקום. זה למה וימכרו את זה? וימכרו, הם עלו ומכרו את יוסף למצרים, המדיינים. אבל יש אומרים, לא, יש אומרים שהאחים מכרו את יוסף. כלומר, הם הספיקו, אחרי שזרקו אותו לבור, ראובן הלך, חז"ל לא מסבירים למה הוא הלך, הלך סקוב תעניתו, לא יודע מה הלך. בגלל מעשה בילה, אז הוא בסקוב תעניתו, או שהיה לו תורנות, כל אחד היה לו תורנות ללכת לאביו, והיה לו עכשיו תורנות לשמש את אביו, לא משנה. גם אם אנחנו הולכים בכיוון שישראל מתחילים לנחול את הארץ, אז הוא צריך לשמור שם על הר חברון, לבואו שלא תקיפו, סך הכל המצב בארץ הוא עדין, אחרי מעשה שכם, אז יש אנשים שרוצים אולי, לנקום בחזרה. אני מבין למה הוא צריך לחזור ליעקב. אז אם אני הולך בכיוון שהאחים מכרו את יוסף, אז ראובן לא יודע מזה. ואולי זה גם נותן לנו את ההבנה למה ראובן נעלם מכל הסיפור הזה, וגם בדו-שיח עם שליט מצרים, שזה יוסף, הוא לא אומר כלום. כי הוא כל כך מתמרמר על זה,
ש... בעצם ההצעה שלו, בסופו של דבר, הוא חושב שההצעה שלו בעצם התקבלה. כי הוא אמר, תשליחו אותו לבור. כשיהודה בא ואומר, בבצע כי נהרוג את אחינו, נלכו ונמכרנו לישמעאלים, ראובן פה לא נמצא שם. עכשיו, מה תגידו, אחים סיפרו לו? לא יודע אם אחים סיפרו לו, יהיה להם נעים לספר לו, מכרנו אותו. לא יודע, זה לא, אתה לא תספר את המעשים הנוראים שעשית. נכון? אתה לא תספר את זה. אז מה חשב ראובן? חשב שההצעה שהוא נתן היא לא טובה, הוא רצה להציל את יוסף. זו טרגדיה אמיתית לראובן. ראובן אומר, אני רציתי להציל אותו, אמרתי להם להשליך אותו לבור, ואולי הייתי צריך להגיד משהו אחר, אולי הייתי צריך לעצור, אל תהרגו אותו, אני אקח אותו לאבא. אני יודע מה, תקעו אותו רק, תרביצו לו, תיקחו לו את הכותונת פסים, תזרקו אותו, תגרשו אותו. אבל אני אמרתי להשליך אותו לבור, בסוף בגללי... אולי הוא גם חושב כמו יעקב, שטורף טורף יוסף. כי כשהוא רואה שהאחים מביאים את הכותונת, אז אומרים לו, הקרן, הכותונת בנך היא לא, זה לא מפתיע רק את יעקב. זה מפתיע גם את ראובן. כי גם ראובן לא יודע מה היה. אם אני אומר שהאחים מכרו אותו. מתי הם הפשיטו אותו? זה כתוב פסוקים שהם הפשיטו אותו, או ש... כתוב... כן, כתוב, היה שובל לך ויאמר ילד איננו ואני ענה אני בא, ואז ויקחו את כתונת יוסף וישחטו שעיר עזים ויטבלו את הכתונת בדם. וישלחו את כתונת הפסים ויביאו לאביהם ואמרו זאת מצאנו הקרן הכתונת בחיים אם לא. ויקירה ויאמר כתונת בני, חלטו. זאת אומרת, לפי פירוש אחד הוציאו אותו לפני, לקחו את הכתונת לפני שזרקו אותו לבוא. זה ברור, זה לכל הפירושים. לא, לפי מי שאומר שמכרו אותו לזה, אז יכול להיות שאחרי זה לקחו ממנו את זה. קודם כל כתוב, לא. זה שהפשיטו אותו, זה מיד, מיד. רגע. כתוב, ויהי כאשר בא יוסף אל אחיו, ויפשיטו את יוסף את כותונתו, את כותונת הפסים אשר עליו. כאילו זה היה ההגנה שלו. למה לא יכלו להשליך אותו לבור יחד עם כותונת? כותונת מזכירה להם את יעקב. ועשה לו כותונת פסים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לפגוע בו, כי אם אנחנו פוגעים בו עכשיו, זה כאילו אנחנו פוגעים ביעקב. בוא תסיר את ההגנה, עכשיו הוא לא חסין. כאילו פסיכולוגית, הוא לא חסין עכשיו. מורידים לו את כתונת הפסים, עכשיו אפשר לפגוע בו. עכשיו, מה עשו עם הכתונת הפסים? אחר כך הם טבלו אותה בדם של צעיר עזים. עכשיו, מה שאני אומר פה בעצם, זה שלא תמיד שמים לב, שראובן לא יודע מה קרה ליוסף בכלל. הוא חושב שאחרי הבור לא יודע מה קרה לו, הילד איננו. או שהוא נחטף, או שהוא אולי גם נטרף על ידי חיות, כמו שחושב יעקב. אבל גם האחים אמרנו שזה מחלוקת. איך זה מחלוקת? הרי הוא רשום בפסוקים בפירוש. הוא אומר בהתחלה, ואומר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו, וחסן לדבר, איך הוא נקרא לו לישמעאלים? מי אומר את זה? זה יהודה. יפה, איפה הוא? בשנייה אחרי זה רשום לך, ויעברו אנשים מדיינים זכורים, ומשרו ויעלו את יוסף מן הבור, ונקראו את יוסף לישמעאלים. מי? אותו מה? האחים. זה פה מחלוקת. אבל זה בדיוק ההצעה של יהודה. זה מחלוקת, לא? זה מחלוקת פרשים, רשב"ן. זה כתוב מי. אבל איך הם יכולים להסביר אחר? כתוב שהוא רוצה לגרור אותנו מדיינים. יש מעלים. צדיק. לא, הוא רוצה לגרור אותנו מדיינים. חבל שאתה צועק על כלום, כי זה מחלוקת פרשים. בוא תראה. כתוב. ויעברו אנשים מדיינים סוחרים. וימשכו. מי? האחים. לא, אולי זה האנשים מדיינים סוחרים. הם עשו את ההצעה של... אמר הצעה. חכה, אמר הצעה. כתוב מה היה. כתוב ששמו אותו בבור. וישבו לאכול לאכול. אחר כך כתוב... לכו ויעברו אנשים מדיינים סוחרים. וימשכו ויעלו את יוסף מן הבור. זה ברור שזה לכאורה פשט הפסוק. מי זה וימשכו? האחים. המדיינים. זה המשך הפסוק. אתה לומד רש"י. בסדר, אבל יש גם עוד פרשים, יש רשב"ן. אבל רגע, אתם צריכים להגיד משהו אחר. היית צריך לצעוק משהו אחר. מה אומר יוסף לאחים כאשר הוא נפגש איתם? אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי הנה. איפה אתם? איפה? פסוקים בתורה, מה אמרתי לכם? לצטט לי רשב"א בכתובות? אמרתי פסוקים! מה? מה תגיד? תציל את כולם, וישמע ראובן ויצילהו מידם. זה
בגללם, בשבילם... יפה, מה זה מכרתם אותי? בגללכם, לא מכרתם אותי בפועל. מי שאומר את זה דחוק, מי שאומר את זה דחוק. בסדר, אפשר להגיד, אשר מכרתם אותי הנה, אבל פשט אפשר להבין את הפשט. ויעברו אנשים עניינים סוחרים, וימשכו, אז אותם אנשים, לא? מה אתה אומר, נתן? איך אתה לומד פסוק אחרת? אל תהיה משובד לרש"י. אל תהיה משובד לרש"י. מה כתוב בפסוק? אני מסכים עם הדעה שזה לא משמע. יפה. צריך לסוף אומר את זה בסוף. יפה, אז צריך לתרץ את זה, בסדר. מה זה מכרתם? אתם, הייתם אחראים על מכירתי, בגללכם נמכרתי. זה נמכר מאשר מכרתי. כולם עובדה שאתה היום ככה גרות עכשיו. אלישע, מה אתה רוצה? אמרו שהם רוצים קרות לשמיים, פתאום מדיינים מכרו את זה לשמיים. מצד שני, יוסף אומר גם עוד משהו אחר. השאלה, מתי הוא אומר את האמת, מתי לא? כי הוא אומר, כי גונבתי מארץ העברים. מה זה? גנבו אותי הסוחרים. אז אם גנבו אותך, מכרו אותך, מי מכר אותך? הדבר הזה לא ברור. התורה רצתה להשאיר את זה. גנבו אותו, מה זה גנבו אותו? גנבו אותו בפשטות. זה מישהו חיצוני. גנבו אותו מארץ העברים. מארץ העברים גנבו אותו. אתה מבין? לא גנבו אותו, אחים שלו. מכרו אותו. אז תגיד, מכרו אותי. לא יודע. אולי להגיד מכרו אותי זה לא כל כך כדאי להגיד את זה לשר המשקיעים ושר האופים, כי הם יגידו, זה עבד פה, אבל גם ככה הוא היה עבד, לא יודע מה היה לו להפסיד. אבל רצה להגיד לו, כי הוא תרחם עליי, גונבתי מארץ העברים, גם פה לא עשיתי מאומה כי שמו אותי בבור. אז טוב, כן, מה אתה אומר? יש פה גם עוד תחושה. רגע, שנייה, מה אתה אומר? אבל אתה אומר שלאובן בעצם נתן מוסר, אבל רואים שהוא עדיין לא משווע לשמעון ולוי, כי אם הוא היה מאמין בצדקות של יוסף, אז שום בור ושום נעליים, כאילו. לא, אין בור, אין... אתה צודק, אני מסכים. אני מסכים ש... הוא היה אר בכור, אבל... נכון. ראובן אמנם, הוא לא היה... אבל הוא אומר פה לימוד, הוא מלמד אותה משהו. הוא אומר, תקשיבו טוב. איך אני מציל אותו? הרי לכאורה השאלה היא, איך אתה מציל אותו בזה? מה זה משנה אם הם יהרגו אותו, או נחשים והקרבים יהרגו אותו באכזריות? אז זה אותו דבר. יש נחשים והקרבים על שתיים, ויש נחשים והקרבים על ארבע. כאילו, מה ההבדל? זה בני... אומר ראובן לו, תקשיב, מבחינה אמונית יש מושג של בחירה חופשית. האדם יכול, לצערנו, הקדוש ברוך הוא נתן כוח גדול מאוד באדם. האדם יכול לפגוע בבן אדם אחר, וזה לא הגיע הזמן מיתתו. זה מדהים מה שאומר ראובן פה. בואו נמשיך עוד קצת, אנחנו קצת... את הדבר הזה מלמד דוד את אבישי בן צרויה. אותו רעיון. שימו לב, ויבואו הזיפים את שאול לגבעתה למורה, לא דוד מסתתר בגבעת החכילה על פני שמעון. ויקום שאול וירד אל מדבר זיף, ואיתו 3,000 איש בחורי ישראל לבקש דוד מדבר זיף. שאול יוצא עם 3,000 חיילים לתפוס את דוד. ויחן שאול בגבעת החכילה אשר על פני שמעון על הדרך, ודוד יושב במדבר, וירא כיבה שאול אחריו במדבר. וישלח דוד מרגלים, וידע כיבה שאול אל נכון. ויקום דוד ויבוא אל המקום אשר חנה שם שאול. וירא דוד את המקום אשר שכב שם שאול ואבנר בנר שר צווארו, ושאול שוכב במעגל, והעם חונים סביבותיו. ויען דוד ויאמר אל אחימלך החיתי ולאבישי בן צרויה, אחי יואב, לאמור, מי ירד איתי את שאול אל המחנה? ויאמר אבישי, אני ארד עמך. לא ברור למה דוד רוצה לרדת אל המחנה, הוא רוצה להילחם, הוא רוצה לבקש משאול שיפסיק לרדוף אחריו. לא מובן, אבל על כל פנים קורה כאן משהו מאוד מאוד מיוחד. ויבוא דוד ואבישי אל העם לילה, והנה, תראו איזו תקלה ברמת האוגדה, לא יודע באיזה רמה להגיד. זה היה דוד, אז... תראה איזו תקלה. והנה שאול, מלך ישראל, שוכב ישן במעגל, וחניתו מרוחה בארץ, כלומר, האחר שלו כבר מרוחה על הארץ, ככה, מרשותיו, ואבנר והעם שוכבים סביבותיו. זה ברמה שכאילו עכשיו, נגיד, מגיעים, שני מחבלים מגיעים לאיזה מקום, לאיזה שטח כינוס, בסדר? צורך העניין, להבדיל חלילה, אני לא אומר על דוד את זה שהוא מחבל, אבל ברמה הזאת, הרמטכ"ל של מדינת ישראל וראש ממשלת ישראל ישנים בסקש בשטח, ואין חייל אחד ששומר עליהם. כולם ישנים. אתם מבין מה זה? זה מחדל ברמה של המדינה, לא רוצה להגיד באיזה רמה זו. מה אומר אבישי? אבישי אומר, ידידי. ויאמר אבישי אל דוד, סיגר אלוהים היום את אויבך בידיך. מה אתה רוצה יותר מזה? לא צריך לעשות כלום. לא צריך להילחם עם חייל אחד. כולם נרדמו בשמירה. ו-
ואתה כן עונה בחנית ובארץ פעם אחת, ולא יש לי לא. תן לי אישור, אני מוריד עליו חנית, בחנית ובארץ, כלומר החנית תפגע בו ותנעץ בארץ, אני יכול לעשות את זה פעם אחת, אני לא צריך פעמיים, אני לא צריך second chance. בבום אחד אני גומר אותו, תן לי רק את האלף, אני עושה את זה. אבישי אומר את זה ל... עכשיו שימו לב מה מלמד דוד באותו רגע, איזה גדלות עצומה. ויאמר דוד אל אבישי, אל תשחיתהו, כי מי שלח ידו ומשיח אדוני וניקה. ויאמר דוד, חי אדוני, כי אם אדוני יגופנו, או יומו יבוא ומת, או במלחמה ירד ונספה. יש פה שלוש אפשרויות להריגת אדם. בכל מקרה, חלילה לי מאדוני, משלוח ידי במשיח אדוני, ואתה, קח נא את החנית אשר מרשותיו ואת צפחת המים ונלך לנו. רק תיקח את החנית של שאול ואת צפחת המים וניקח, שיהיה לנו עדות, הוכחה לזה שיכולנו להרוג אותו ולא אהבנו אותו, אז אני אשתמש בזה בהמשך. מה אומר הרלב"ג? אומר הרלב"ג, מוריי ורבותיי, יש פה שלוש אופציות לאדם למות. חי השם כי אם השם יגופנו, רוצה לומר להמיתו בלא איתו על צד העונש, המגפה. שתיים, או יומו יבוא ומת, רצונו לומר הקץ המוגבל לו לחיות, כי זה הקץ מתחלף לפי עת הלידה. בסדר, זה מה שנקבע עליו בעת הלידה, הקדוש ברוך הוא קבע שהוא ימות בגיל 79 ושלושה חודשים, לצורך העניין. עכשיו, אפשרות שלישית, שהיא לא הראשונה ולא השנייה, או במלחמה ירד ונספה. מה זה או במלחמה ירד ונספה? רצונו לומר שהוא בעצמו מצד בחירתו יסבב שימות בלא איתו, וזה כי מי שלא בא איתו עדיין, הנה ייתכן בבואו במקום הסכנה שימות בלא איתו. וכבר זכרו זה בעלי חוכמת משפטי הכוכבים בספרים, והוא עוד דעת תורתנו הקדושה השלמה, ולזה צוותה לעשות מעקה לגגים למלא את הבאים שם מן הנפילה. כלומר, יש פה אדם, אתה יכול, אם אתה לא תיזהר, אתה יכול ליפול מהגג. למה אתה רצית לעשות מעקה? אם אתה לא תיזהר, אתה תיפול מהגג. נו, אם הוא ייפול מהגג, אז הגיע הזמן. אל תשים מעקה. מה הבעיה? הכל כתוב מלמעלה, לא? שים גג בלי מעקה. מי שיעלה ימות, יגיע על הירח כמו מסכן. נגזר עליו למות בגיל 32. זה לא נכון, אומר הרב. אתה גרמת לעצמך. אתה הרגת את עצמך. איך יכול להיות עם הקדוש ברוך הוא לציבה? הרעיון הזה, אומר האור החיים, אומר הרלב"ג, זה הרעיון שמלמד אותנו הרמב"ם, והראשון שלימד את זה בעם ישראל זה ראובן. ואומר אותו הרמב"ם תפחו דף בפרק ה' בהלכות תשובה. הלכה א', רשות לכל אדם לתבונה אם רצה להטות עצמו לדרך טובה ולהיות צדיק, הרשות בידו. ואם רצה להטות עצמו לדרך רעה ולהיות רשע, הרשות בידו. אל יעבור במחשבתך אפילו, שלא יעבור לך במחשבה, אומר הרמב״ם בהלכה ב'. דבר זה שאומרים טיפשי אומות העולם, המוסלמים מאמינים בזה באופן מלא, במכתוב. ורוב גולמי בני ישראל, גלמים שיש בעם ישראל, ככה הרמב״ם ככה מרשה לעצמו לפנק, באיזה ביטוי נחמד. רוב הגלמים, לא שרוב בני ישראל גלמים. אשריך, אשריך, זה ודאי נכון, זה הפשט. שהקדוש ברוך הוא, מה לא יעבור במחשבתך, שמה? שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אין הדבר כן. לכל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבנו, או רשע כירובעם, או חכם, או שחל, או רחמן, או אכזרי, או כלאי, קמצן, או שוע, נדיב. כן, שאר כל הדעות, דעות זה מידות ברמב"ם. ואין לו מי שיכפהו, ולא גוזר עליו, ולא שמושכו לאחד משני הדרכים, אלא הוא מעצמו מדעתו נוטה לאיזו דרך שירצה. אם אתה תערוק בן אדם, אתה תיקח עכשיו סכין, רובה, אקדח, טיל, רימון, טנק, תיכנס בבן אדם בן 19, אתה לעולם לא תוכל להגיד, אם הוא מת, רגע, אם הוא מת, שמע מינה, זה רצון השם, אז אני נקי. זה מוסלמים אומרים. מוסלמים אומרים במכתוב, והרמב״ם יוצא באופן נחרץ נגד זה. אם הוא מת, אתה הרגת אותו. אתה הרגת אותו, אתה תשלם על זה,
הקדוש ברוך הוא גזר עליו, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא גזר עליו? למות בגיל 97. מה? אבל אתה גדעת אותו בגיל 17. רשות שלך! הקדוש ברוך הוא נתן לאדם כוח אדיר. אם אין אדם בצבא גם ככה? תלוי באיזה מציאות, חכה, תשמע. בגלל זה יש את מקור מספר 4. אבל קודם כל נגיד, נדבר על עצם הדין שאנשים לא יחשבו מחשבות לא נכונות. הוא שירמיהו אמר מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. כלומר, אין הבורא גוזר על האדם להיות טוב ולא להיות רע. כיוון שכן הוא, נמצא זה החוטא, הוא הפסיד את עצמו. לפיכך ראוי לו לבכות ולכן לחטאה וכו' וכו'. ודבר זה עיקר גדול הוא ועמוד התורה והמצווה. עכשיו ד' זה הפצצה, אומר הרמב״ם. אילו היה האל גוזר, הדפים זה לא המלצה. אילו היה האל גוזר על האדם להיות צדיק או רשע, או אילו היה שם דבר, היה משהו, שמושך את האדם בעיקר תולדתו לאחד מן הדרכים, לדרך מן הדרכים או למדע מן המדעות, או לדעה מן הדעות, דעה זה מידות אמרנו, למידה מן המידות, או למעשה מן המעשים, כמו שבודים מליבם הטיפשים עוברי שמיים. נולדתי ככה, הרב, לא מתאים לי להיות בישיבה, נולדתי, לא יכול להבין גמרא, ככה נולדתי. אומר, תגיד לו, הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להגיע לבד ולהיות צדיק, תתחיל לעבוד, תתחיל ללמוד את הגמרא, אתה תצליח. אין לי את זה, מה זה אין לי את זה? אתה יהודי, צוות הלימוד תורה, אתה יכול להגיע לרמות הגבוהות ביותר. אני מבין שיש קשיים ויש כישרונות, יש אדם שיש לו כישרון, יש אדם שיש לו פחות כישרון, אבל באופן כללי, אין דבר כזה להגיד, נולדתי שאני לא יכול להיות. זה כמו לאדם שגיד, נולדתי לקנות. זה ככה, אני כל הזמן, איך אומרים, יש לי דודה, אני חייב לגנוב. זה נקרא מוסלמי, אומר הרמב״ם. אז אומר, לא נכון, אתה, הקדוש ברוך הוא נתן לך את כל היכולות. השופט אומר את זה, הוא אומר, מה מקום היה לכל התורה? הוא אומר, מה מקום היה לכל התורה כולה? אם אתה אומר שאתה מלכתחילה, אז אני אומר, איך התורה תצווה אותך לא תקרא? אדם נולד עם מידה מסוימת שהוא... זה גם, זה נכון, הוא צריך לעבוד עליה. אבל זה לא אומר שהוא נגזר עליו, אין גזרה. אין דבר כזה. שופט זה עושה של משפט, ואל תטמע ותאמר, איך יהיה האדם עושה כל מה שיחפוץ והוא מעשה בסורים לו, וכי יעשה דבר בעולם דבר שלא ברשות קונו, שזה בעצם הקונפליקט האדיר. אנחנו יכולים לעשות משהו שלא ברשות הקדוש ברוך הוא? לא, נכון? צד שני אתה אומר שכל מה שאתה עושה זה אתה אחראי. אומר הרמב״ם, והכתוב אומר, כל אשר חפץ אדוני עשה בשמיים ובארץ. נכון? זה מה שהיה קשה לך, נכון? אני שאני שמתי לב. אומר הרמב״ם, דע שהכל כחפצו יעשה, ואף על פי שמעשינו מסורים לנו. מישהו יכול להסביר לי את המשפט הזה? זה בעצם הבחירה מול הגזרה. כיצד? כשם שהיוצר חפץ להיות האש והרוח עולים למעלה והמים בארץ יורדים למטה והגלגל סובב בעיגול וכן שאר כל בחירות העולם להיות כמדגן של חפץ בו, כך חפץ להיות האדם רשותו בידו וכל מעשה מסורים לו ולא יהיה לו לא כופה ולא מושך אלא הוא מעצמו בדעתו שנתן לו האל עושה כל שאדם יכול לעשות. לפי רב דנים אותו לפי מעשה, אם עשה טובה מטיבים לו. למה אתה נותן שכר לצדים? הוא צדיק כי הוא נולד ככה, הוא לא מגיע לו שכר. למה אתה מעניש רשע? הוא נולד ככה, מה זה שייך? אגב, הפסיכולוגיה המודרנית, כן, המערבית, היא עובדת על העיקרון הזה של שלילת הבחירה החופשית. זה נקרא דטרמיניזם. מה זה דטרמיניזם? שאם אדם יש לו איזשהם נטיות או דחפים, אז מה אומר הפסיכולוג? אומר לו, תשמע, תספר לי מה קרה לך בילדות. וחובה אומר לך, תשמע, אתה ככה, אין לך מה להשתנות. ככה נולדת, ככה תקבלו אותו, ככה יקבלו אותך, בגלל שבעבר היה לך ככה וככה וככה, קיבלת סתירה בגיל 3 ממישהו, אז אתה יש לך דחפים לשוקולד. זהו. והוא, אין מה לעשות איתו. דיברנו על זה בשיעור, שהיה לי, מה שהרב קוק אומר, התרבות יוון. אז זה, אומר הרמב״ם, זה קשקוש, כי אי אפשר עכשיו, אי אפשר להעניש את הרשעים. קרא בלסון ומורשים. נכון. הוא אומר, אין דבר כזה, אתה אשם במה שאתה עושה. כמו שהנביא אומר, מי אתכם הייתה זאת לכם? גם הם הבחרו בדרכם. בעניין זה אמר שלמה, אשמח בחור בילדותיך, אבל תדע, כי גם לכל יביא לך אלוהים במשפט. כלומר, אתה שיש בידך הכוח לעשות, ועתיד אותה, ניתן לי את הדין. אז המקור של הדברים האלה נמצאים בראובן. ראובן אומר לאחים, תדעו לכם,
אם אתם זורקים אותו, אם אתם הורגים אותו, אין פה שום הוכחה עם החלומות שלו שקיים. יכול להיות שהוא אמת, הוא צדיק, חלומות שלו אמיתיים, ואתם גדעתם את חייו באימא. אבל, אם אנחנו נשליך אותו לבור, ואפילו שהבור יש בו נחשים והקרבים, פה זה אינדיקציה. אם הוא צדיק, לא יגעו בו הקרבים. לא יגעו בו נחשים. ואם הוא לא צדיק, אז כן. זה הם. ויכול להיות שהם משתכנעים מזה. זה לא הגיוני, אבל זה איך אתה אומר שהקדוש ברוך הוא לא מחליט, אני זה לא מסתדר. זה מה שהרמב"ם אומר. שהקדוש ברוך הוא נותן לך, מה, חסידות? לא יודע, לא יודע, לא יודע. עכשיו, אני אומר מה הרמב"ם, מה אור החיים, מה הרלב"ג, מה ראובן אומר. אם החסידות חולקים על ראובן, זה משהו אחר. אומר לה, אבל עכשיו אני רוצה קצת לעדן את זה, שלפעמים, וזה קצת מזכיר מה שאמרתי בהתחלה, שיעקב שלח את יוסף לאחיו בשכם, והרי אתה יודע שהם יכולים להזיק אותו, אז בואו תראו מה הרמב"ן אומר. הרמב"ן אומר פה אחד המשפטים החזקים של הרמב"ן. וזה קצת ייתן לך אולי טיפה מרגוע על הלב. וימצאהו איש והנה טועה בשדה. יאמר כי הוא טועה מן הדרך ולא היה יודע אנה ילך, ונכנס בשדה כי במקום המראה היה מבקש אותם. ויעריך הכתוב בזה, להגיד כי סיבות רבות באו אליו שהיה ראוי לו לחזור. כאילו יוסף יכל לחזור. הוא אומר, אני טועה בשדה, לא מצליח למצוא את המקום. נחזור אחורה, לא חזר אחורה. אלא הכל סבא לכבוד אביו. ולהודיענו עוד, ופה מגיע המשפט החזק של הרמב"ן, כי הגזרה אמת והחריצות שקר. כי זימן לו הקדוש ברוך הוא מורה דרך שלא מדעתו להביאו בידם. ולזה נתכוונו רבותינו באומרם כי האישים האלה הם מלאכים, שלא על חינם היה כל הסיפור הזה. להודיענו כי עצת השם יתקום. אומר הרמב"ן, נכון, הכל נכון. זה אותו רמב"ן הרי, רמב"ן הרי אמר. לא, סליחה. מה אומר רמב"ן? אומר רמב"ן, נכון, שהבחירה ביד האדם. ואם שמעון ולוי הורגים אותו, זה לא היה מגלה, אם הצלחנו להרוג אותו, שמע מינה שהחלומות שלו שגר. כי אם הוא צודק, אז איך הוא נהרג, למה לא... כן, לא יודע מה. אבל אומר רמב"ן, זה נכון, שזה תלוי באדם. אבל יש עוד משהו. יש מהלך אלוקי. כשיש, הקדוש ברוך הוא רוצה להכניס מהלך אלוקי במציאות, לא יעזור בדין, בני האדם יבחרו מעצמם בדברים שיובילו אותם למהלך האלוקי הזה. יוסף יכל לעצור ולהגיד, אני מתברבר פה בשדה. לא מצליח לנווט לשכם. אחורה פנה, קדימה צד. לא, הוא בכל זאת ממשיך. למה? לכבוד אביו. הוא עושה לכבוד אביו, אז הוא בוחר ללכת לשכם. אבל מה הקדוש ברוך הוא, לאן הוא מוליך אותו? מוליך אותו לשם, כדי שיהיה גלגול של יציאת מצרים. יעקב אבינו יודע ששונאים את יוסף. אבל הוא בוחר, בעיניים שלו, במחשבה שלו, הוא בוחר לשלוח את יוסף. מה, אתה לא יודע שהם יכולים לפגוע בו? יודע, אבל אני חושב שכך צריך לעשות. בסדר? כל המהלך הזה הוא מהלך אלוקי. כלומר, באמת, באמת, בחירה חופשית ביד האדם. ואי אפשר להגיד שאם בן אדם נהרג על ידי אדם אחר, אז זה הוא לא אשם. בטח שהוא אשם. הוא הרג אותו. אבל אתה אומר, הכל מהשם. אם הכל מהשם, אז איך הוא הרג אותו? אומר, מה תדע לך? צריך לדעת את הבלנס, את האיזון בין הדברים. לעולם אי מלאך, האדם אשם. ואם באמת אדם הרג אדם בצעירותו, זה נגד רצון השם. הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא ימות. אבל הקדוש ברוך הוא נתן כוח ביד האדם של בחירה חופשית. ממש. אבל כשיש גזירה אלוקית, כשיש מהלך שעם ישראל פה צריך להופיע בעולם, ושחייבים עכשיו לרדת למצרים כי זה התוכנית האלוקית, כי ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ עולהם, אז הקדוש ברוך הוא יכווין את ההחלטות של בני האדם להגיע למקומות האלה. אז באמת, האדם מחליט. אבל אומר הרמב״ם, תדע לך, הגזרה האמת, החריצות שקר. אם יש גזרה אלוקית עכשיו, החריצות של בני האדם לא טועים. ובני האדם יבחרו, שנייה, בני האדם יבחרו בבחירות מצד עצמם, אני בוחר כל מיני בחירות בחיים. אבל אם יש מהלך אלוקי, כלל ישראלי, שקשור לאומה, שלא קשור ליחידים, פה הקדוש ברוך הוא מתערב. ולכן הוא יכל לחזור, הוא לא חזר. בא הקדוש ברוך הוא נתן מלאך, הכווין אותו, כדי
שישראל יגיעו למצרים, ואז יהיה כל התהליך של הקמת עם ישראל. לפני כן אברהם ביקש שנייה, אתה האמת שביקשת לפני, אבל... תוך כדי גם ענית לי על השאלה. אה, יופי, עכשיו שאלה אחרת. אוקיי, אברהם. שיהיה לנו כאן מפנים או רק על ידי השליח? אני חושב שעל ידי השליח, הוא הכין אותו. אבל מפנים כאילו... מה אתה אומר? כתוב שנו, יוסף היה טועה בתף. נכון. מה הגרמנה בתף? יש טועה בתף וטועה בתת. לא, זה בתת. אתה רוצה לענות? בבקשה. לא, אתה יודע... תשאיר את המצלמה לכאן. טעות בטט, בדרך כלל, מה שאני מכיר, טעות בטט זה טעות, נגיד, כשאתה כותב משהו לא נכון, כשאתה טועה באיזושהי הבנה, באיזו תפיסה. טעות בטף זה טעות בהתמצאות שלך. אתה טועה בהתמצאות. היום אומרים רק טועה בטט. אבל במקרא, יש טועה בטח. טעיתי כסה עובד בקש עבדיך, אומר דוד. איפה הוא אומר את זה? בתהילים קופיוטט, בעוטף. טעיתי כסה עובד, כלומר, אובדן דרך, נכון? שמה מה זה? זה הדרך הישרה. נכון, כלומר, אובדן דרך זה טף. אבל בטט זה טעות של... טעיתי, לא כתבתי נכון, או... ככה אני חושב שזה, ככה גם פעם, הסבירו לי את זה. טוב, אנחנו נעצור כאן, יש עוד המון מה לדון, אני לא דיברתי על יהודה ותמר, לא נדבר על זה בעונג שבת, אבל לא יודע. יהודה ותמר, שם רואים מה שקורה ליהודה, ואיך הוא מצליח לצאת מהבעיה הזאת, ולעמוד איתן עם היושר שלו, עם ההגינות שלו. ואחרי זה גם, הרי יהודה ותמר, זה מקבילה ליוסף ואשת פוטיפר. רואים את זה, כאילו פה יש, זה לא אותו דבר ברמה שהיא ניסתה להכשיל אותו, ופה תמר רצתה שהוא יקים זרע. אבל זה שזה נאמר אחד אחרי השני, יש פה איזושהי קבלה מסוימת, צריך לבדוק אותה, לבחון אותה. וכל הסיפור של יוסף, ועוד נקודה שלא הספקתי להגיד אותה זה, ששם שמיים לא מופיע. מתחילת הפרשה, הוא לא מופיע, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה להיות פה במחירת יוסף. אבל איפה שם השם מתנוצץ בחזרה באופן בולט? והיא השם את יוסף. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אני הולך עם יוסף, אני לא הולך איתכם. הקדוש ברוך הוא הולך עם יוסף, יורד איתו למצרים, שכינה עם יוסף. אבל במעשה האחים לא כתוב שם השם. זה גם נקודה שצריך לשים לב אליה. אבל יש עוד הרבה נקודות פרשה, אבל ודאי שלא מספיק כאן ב... בזמן שלפנינו, אז כן, נאמר לכולם שלום.